אנליטיקס באוניברסיטת רייכמן. היום נדבר על קבלת החלטות בזמני משבר ותנאי חוסר ודאות. יחד איתי ליאת כהן רביב. ליאת אשת מקצוע מובילה לתוצאות עם 25 שנות ניסיון בניהול גלובלי, אימון והכשרת מנהיגים בארץ ובחו"ל. בנוסף, ליאת בעלת חברת הדרכה שעוזרת לארגונים עסקיים וחברתיים להתאים מאמצים לתוצאות. שלום ליאת. שלום וברכה. איזה כיף שאת פה איתי היום. האמת, עונג גדול. אז הפודקאסט היה קצת בהפסקה בעקבות המלחמה, כי מה קשור עכשיו להקליט פרק? אבל זה נראה לי אחלה אסקייפיזם, פריחה שנייה מהמציאות, ואני חושב שגם הפרק הזה באמת יוכל לעזור לאנשים לשפר את החיים שלהם. האמת שבחרת נושא בוער. זהו, אז היום אנחנו נדבר על כזה קבלת החלטות, בתנאי לחץ, אי ודאות, תחת חוסר ידע. רוצה שנייה להציג את עצמך למאזינים? כן, אני אגיד שאחד הדברים שלא נאמרו בפתיח שלך, שבעיניי נורא חשובים בעת הזו, זה שאני הגעתי לכאן ממטולה. לא ממש ממטולה, כי אי אפשר להגיע ממטולה ב10 שבועות האחרונים, מאז שהיא הפכה להיות בסיס צבאי סגור. אבל אני חושבת שזה חשוב, זאת אומרת, הווייב הוא וייב כזה של להשתתף בעוד רובד של חרבות ברזל. ואני אגיד שבהקשר של הפודקאסט הספציפי הזה, אני ממש חובה את האנשים, את המשפחות, את ההורים, את האוכלוסייה הבוגרת, את האנשי צוותים. אני חברה בצוות צחי של היישוב שלנו. אני מלווה היום במסגרת העבודה שלי את מכלול קהילה של מועצה אזורית אשכול, אז אני חובה את אנשי המקצוע ואת התושבים. אז מאוד הנושא הזה של חוסר ודאות ומשבר הוא מופע מרכזי במה שקורה היום בחיים של רובנו. והנושא שבחרת, הסיפור של קבלת החלטות, בתוך תנאי המימות, הוא לחלוטין צו השעה. הגעת אלינו היום מאילת, את רוצה לספר לי מה את עושה שם? אז הרבה מאוד מאוכלוסיית אשכול פונתה לאילת, אז הגעתי היום משם במסגרת הליווי שהזכרתי קודם. הגעתי ברגל, אז בואו נעריך את זה. כן, אז אני אומרת, הסתובבתי קצת, מעבר לדבר הזה, בכל הארץ יוצא לי להיכנס ולסייע עם סדנאות חוסן, בעיקר להורים. גם לאנשי מקצוע, אבל בעיקר להורים, כי הבנו באיזשהו שלב שהמופע המרכזי שמטריד היום הורים, זה מה שמתנהל בתוך החדר במלון. החוסר יכולת שלהם שם לנהל את האירוע הקטן הזה. קטן, כאילו לכאורה וזניח, אך מאוד משמעותי. כל המשפחה. בוודאי, גם במשך השעות שזה מעסיק אותך, והמשמעויות של זה לטווח ארוך, שאנשים יותר הם הפנימו. אז יצא לי עד כה להיות במעל 40 מלונות מפונים, באזור טבריה, ים המלח ואילת. ואני אומרת עוד פעם, הנושא הזה הוא נושא חשוב, אני מצדיעה לך. בגילך הצעיר יחסית, אך המנוסה, בחירה טובה. טוב, בוא נתחיל לצלול. נקווה שנצליח להיות משמעותיים רגע באמירות, עשינו פה יותר מדי זה, בדיוק, בילדאפ גדול. ממש בילדאפ גדול, דילית, תוריד את החלק הזה בעריכה. טוב, אז בוא נדבר קצת על מה המרכיבים המרכזיים בקבלת החלטות בזמנים כאלה. בוא נגיד רגע משהו לפני, חצי שנייה לפני, בוא נגיד משהו על בני אנוש בתוך עניין של קבלת החלטות, או איך מתכתב הדבר הזה. אז אני אגיד קודם כל שאחד מהאתגרים הגדולים שלנו זה שאנחנו מצד אחד מרגישים כמו מכונה משומנת של קבלת החלטות, כי מבוקר עד ערב אתה מקבל אלפי החלטות. אתה הרבה פעמים לא ערני להחלטות שאתה מקבל. ולכן אנחנו עלולים לטעות לחשוב, אפילו לא במכוון, אפילו בתת מודע שלנו, שאנחנו על זה. זאת אומרת, אנחנו נשארנו בחיים, ואנחנו יכולים להמשיך ברצף הזה, לקבל כל מיני החלטות כאלה ואחרות. אז אני אומרת שזה מצד אחד נמצא שם. מצד שני, היכולת לזהות באמת צמתים מרכזיות ומשמעותיות, שצריך רגע להתעכב ולא לבצע החלטות שהן רק אינסטינקטיביות, אינטואיטיביות בשלוף, אם תרצה, זה חלק קצת יותר מורכב. אז שני הדברים האלה ככה מסתובבים בתוכנו כל הזמן. אני אגיד רגע את סוף הפודקאסט, בסדר? למה סוף הפודקאסט? כי לי יש שתי בנות ובן מאומץ גדול, שאני שולחת לו מכאן חיזוקים גדולים, כי הוא רץ עכשיו בעזה, שאני להם אומרת את הדבר הבא. אני אומרת, תראו, אחד הדברים, אתם תקבלו הרבה החלטות בחיים שלכם. אתה יודע מה, אני שואלת גם אותך. אתה הולך לקבל, קיבלת כבר, ואתה כל הזמן. קודם קשקשנו קצת, נכון? ויש לך כרגע החלטות שעומדות בפניך. כמה החלטות קריטיות
אתה מאמין שאתה תידרש לקבל במהלך חייך? 5, 6, 7. 5, 6. אהבתי. אתה יודע שאני שואלת את השאלה הזאת הרבה מאוד בתוך חדרים שיש בהם מנהלים גדולים, יותר, פחות, בכירים, ג'וניורים. ואני לפעמים מקבלת גם תשובות של מאות, עשרות, מה קרה לך? יש מלא דברים, צמתים, משמעותיים בחיים. אני אומרת, אוקיי, אני אשאל אותך עוד פעם, כמה החלטות קריטיות תקבל? הדגש על הקריטי. הדגש על הקריטי. אני נשאר על 5. אתה נשאר על 5, 6. מצוין. אז אני רוצה להציע את ההסתכלות הבאה, אתה כמובן לא חייב לקבל אותה, אתה יכול להישאר עם 5, 6, וזה בסדר. ההסתכלות שלי רק תתן לך, אני חושבת, איזשהו מרווח נשימה יותר רגוע בהתנהלות שלך בתוך המרחב האנושי הזה, שהוא מרובה צמתים ומרובה החלטות, כן? אני רוצה להציע שכל החלטה שניתן לחזור ממנה, איננה קריטית, אוקיי? לגמרי. עכשיו, אני לא אומרת שאין מחיר בחזרה מההחלטה, כן? יש מחיר לפעמים, ובדרך כלל זה זמן, כסף, אמוציות, לא הרבה מעבר לזה, כן? גם אם אתה חושב על עוד דברים, הם בדרך כלל מתנגזים לזמן, כסף או אמוציות. כן. נכון? אז יש מחיר, זה בסדר. אם אתה מוכן לשאת אותו, אז כל החלטה שאפשר לסגת ממנה, או לעשות U-turn ולחזור אחורה, איננה קריטית. נכון, מסכים איתך. אז עכשיו אני שואלת אותך, כמה החלטות קריטיות יש בחייך, לא? אני נשאר על 5. אתה נשאר על 5, 6. בטח. תשמעי, אני חושב שיהיה הרבה החלטות שאני לא אהיה מוכן לשלם את המחיר של לחזור בהם, או שהמחיר של לחזור בהם הוא מאוד מאוד גדול. אחרת אני לא רואה אף החלטה שהיא קריטית, כי הכל הוא בר שינוי, או בר חוץ דיכאון. מאחת. מה? מה היא? הורות. זהו, זה מה שחשבתי גם. זהו. אבל גם יש אנשים שנוטשים את הילדים שלהם. אתה צודק. זו אמירה שראוי כאילו לציין אותה, אבל בוא נשים אותה בצד ונגיד שבאמות המוסר שלנו זה לא רלוונטי. נכון. כן? אז אני אומרת, הורות, וזהו, זו תפיסה שנותנת פרופורציות, באמת, על החיים האלה שהם גם ככה מוטרפים, משוגעים, מוגזמים. באמת. לגמרי. כמכונה אנושית לא אמורים להתמודד עם כל הדברים שאנחנו מתמודדים, בטח בעת הנוכחית, אבל גם בכלל, כל המרוץ המטורף הזה, אחרי משאבים וכסף, ואחרי סטטוס, ואחרי תפקידים, ואחרי הערכה, ואגו, ויוקר המחיה, והשכלה. יש פה המון דברים שהם, זה המציאות, זה המגרש שבו אנחנו משחקים. אם אנחנו יכולים למצוא איזשהו מנגנון פנימי, שיעזור לנו רגע לאזן את זה, ולהכניס את הפרופורציות, אני ממליצה לאמץ אותו. החלטה קריטית אחת. אז בעצם את אומרת לי, הכל צ'יל. מה זה צ'יל? מה זה משנה כבר מה אני אעשה? לא, תקשיב, זה משנה כי, אתה יודע, אתה מתעורר בסוף לבוקר של מציאות שיצרת. כן. אבל אפשר לשנות. כן. הבת שלי עכשיו, למשל, היא בסוף נרשמה לתל חי. אוניברסיטת תל חי, יש לומר, קיבלנו אישור לעניין הזה, אוניברסיטת הגליל. מזל טוב. כן, זאת בהתהוות, אבל כן, תודה על הברכות. אז היא נרשמה לחוג לפסיכולוגיה, שלא התחיל כמובן, כן, היא עכשיו במילואים בכלל, והיו המון התלבטויות בבית, כן? והייתי צריכה להזכיר לה, שמהבת מצווה שלה בערך, זה מתנת בת מצווה של התפיסה הזאת של קבלת החלטות, והגיע הזמן אולי שנייה רגע לחבק את העניין הזה. ואנחנו עכשיו ממש חיים את זה, כי תראה, כי היא הייתה בחוויה של איזו החלטה דרמטית משמעותית, והנה באו החיים, ומה שנקרא, טרפו את הקלפים עבורה. בדיוק. נכון? אז איך לומר? עשית U-turn לפעמים כי אתה בחרת, ולפעמים כי החיים בחרו עבורך. בכל מקרה, הצ'יל הוא מאוד חשוב ליכולת שלך שנייה רגע ממש אהבתי. מתחבר לזה ממש, אז איך מחליטים בכלל מתי להביא ילדים, כאילו. בוא נדבר שנייה על ההחלטה הקריטית הזאת. סתם, לא, זה לא הפודקאסט הזה. כן, זה לפרק אחר. טוב, אז באמת יש לנו איזה מין כאוטיות כזאת בחיים כל הזמן, ולחץ מטורף, והמון החלטות קטנות בתוך החיים, וגם החיים לפעמים יכולים לקחת את הסיבוב הזה, והנה, אנחנו לא מתחילים ללמוד פסיכולוגיה בתל חי, ואנחנו בכלל איפשהו על גבול עזה מפרקים מוקשים. אמת. ולכן, אתה יודע, בהקשר הזה, אם אתה, נגיד, מבקש ממני למקד 2 מיומנויות קריטיות לכל תהליכי קבלת החלטות בכל נושא, מאוד הייתי רוצה לראות אותם כקורסים, נגיד, בתוך כל אוניברסיטה שמכבדת את עצמה, ואם לא, אז לפחות בתיכון, כי זה קריטי לפני. אני חושבת שאחד זה הסיפור הזה של הסובלנות והשהייה בעמימות, משהו בניגוד לאינסטינקט שלנו. כן. אתה יודע, אנחנו הרי לא סובלים חוסר ודאות. כן. והאמת, אני לא אומרת את זה כמשהו שיפוטי, גם אני לא מתה על זה. זה החוסר ודאות לאורך זמן, דרך אגב, וכשזה ממש מעורפל, הוא קשה ברמה האנושית. אתה רוצה להבין, אתה רוצה היגיון, אתה רוצה לדעת שאתה בטוח, שאתה במקום שאתה אמור להיות פה. זאת אומרת, יש פה כל מיני אלמנטים שפועלים במקביל. אבל גם יש את הנטייה
שאיננה בשליטתנו, של המוח שלנו, לייצר ודאות בכל מקום, כדי, שוב, לחזק את תחושת הביטחון הפנימי וההיגיון. כן. זה מסביר הרבה פעמים שאנחנו מסתכלים על משהו ורואים משהו שלא באמת קיים, כי לא בא לנו לראות את מה שבאמת נמצא מולנו, כן? אז זה משהו שפשוט... אז הסיפור הזה של סובלנות ושהייה בעמימות, היכולת הזאת להתמודד עם מצבים שהמידע לא ברור או לא מוגדר, אוקיי? היא באמת יכולת שצריך ללמוד ולפתח אותה. כן. להתחיל מלהיות ערני לה. זהו, זה השאלה, ה-follow-up question זה איך אני מפתח את היכולת, את הסתגלתנות הזאת אוקיי, הכל בחוסר ודאות. עכשיו אין לי שליטה באמת, אבל כן. אני בסדר, אני בסנטר שלי. אז יש מגוון רחב של מודלים ושיטות שיכולות לעזור. אני מוצאת שהכי פרקטי לאדם הפשוט כמוני. זה החשיבה הזאת של מה בשליטתי, מה לא בשליטתי. פשוט לבצע הפרדה. בסדר? זה בהרבה, בעגה המקצועית נקרא מעגלי השפעה. אנחנו בואו נקרא לזה שנייה רגע, מה בשליטתי, מה לא בשליטתי. היכולת שלי בתוך שלב העמימות לעשות את זה ולהגיד, אוקיי, הנה הדברים שהם כרגע לא בשליטתי, ולכן אני לא מתכוון להשקיע בהם זמן, אנרגיה, משאבים, כי הם לא בשליטתי. בואו שנייה נפתח סוגריים ונגיד עכשיו, מלחמות ברזל. רבים מאיתנו נוטים לעסוק המון בסוגיות שאינן בשליטתנו. כמו מה המצב הביטחוני, מה יקרה, מה הפעולה הבאה, כמה זמן זה יימשך. כאילו, בוא, זה בסדר. אפשר לעסוק בזה 20% מהזמן. לא יכול להיות שזה יעסיק אותנו 80% מהזמן. זה לוקח לך את האנרגיות מלהתעסק בדברים שיש לך השפעה עליהם. בדיוק, מתמטיקה פשוטה, נכון? אם נתת על זה 80%, זאת אומרת שנותר לך רק 20% לעסוק בדברים שכן בשליטתך, שעשויים לשפר את תחושת הביטחון, ההיגיון, ובכלל, ההוויה שלך באותו רגע נתון. אז אני אומרת, גם מתמטית, זה לא מאוד הגיוני. אז נגיד, זו שיטה אחת. עוד דרך שצריך לטפח אותה מגיל צעיר, אבל אף פעם לא מאוחר, זה הסיפור הזה של גמישות מחשבתית. זה פשוט לגדול כאדם שמעריך ריבוי של דעות ותפיסות ומחשבות, ניזון מהם, ממנף אותם, מתרגש מהם. כן? משהו, דרך אגב, נורא קשה, זה קשה לביצוע. ממש. עיין ערך 6 לאוקטובר, כן? אנחנו חיינו פה בפרדיגמות מאוד ברורות, מאוד מסודרות, גם מאורגנות כאלה, ואתה לא יכול ימינה ושמאלה, ואתה צריך להחזיק תפיסה אחת. אז יש פה הרבה עבודה לעשות. אבל היא עבודה פנימית, היא עבודה שהיא הרבה באחריות של הורים, לאור, אתה יודע, המציאות החדשה, זה ממש אאוטלט מצוין להתחיל שיחות מהסוג הזה. וזה גם של הרבה מוסדות חינוכיים, מגן ועד אוניברסיטת גדולות ומכובדות, ללמד את זה, לטפח את זה, לתת כלים, לעודד את זה, להעריך את זה, ולתת לזה גם הוקרה. מעניין. איך לדעתך אפשר לעשות את זה? כי בסוף אתה גדל באיזו מסגרת שהיא נורא מצומצמת, והיא עם איזו אג'נדה מסוימת, ואתה גדל לראות העולם בעיניים שלך, ואתה בטוח שהדרך שלך היא הדרך. איך אתה פותח לאנשים קצת את המחשבה לראות עוד זוויות של העולם כאמיתות אחרות? אז אני אלך בתשובתי למקום שבו נמצאת מהות החינוך, וזה אצל ההורים, בסדר? כי בסוף גם מחנכים, מורים וכולי, בדוגמה שאני נותנת, היא רלוונטית גם להם, כי יש אלמנטים של, אתה יודע, חניכה בכל הדברים האלה. אז זה יכול להיות במשפטים נורא נורא פשוטים, שאני מוצאת את עצמי אומרת לבנותיי המון. אוקיי, זו אחד הדרכים לטפל בסוגיה הזאת שאת אומרת, או לחשוב על מה שאת כרגע מציגה לי. בואי רגע, לא שאת מאמינה בזה, אבל איזה עוד דרך יש? איזה עוד אופציה קיימת? איזה עוד אפשרות זאת שאת ממש לא רוצה לקחת בחשבון? בואי נתמלל אותה שנייה, ושהיא תהיה שם, שהיא תהיה נוכחת, שהיא תשפיע ותחזק אולי את המקום שאנחנו כן מאמינים בו, או לחלופין, תייצר לנו אמפתיה לאנשים שמחזיקים דעות אחרות משלנו, או אתה יודע, לפעמים אתה כאילו גם אומר, רגע, יש עוד אפשרויות. כן. אתה באמת לפעמים לא יודע שיש עוד אפשרויות, אתה יודע רק מה אתה יודע. נכון. אתה יודע, מעבר לזה. אז זה מעניין. עוד דרך זה פשוט לייצר מעגלי תמיכה חשיבתיים, זאת אומרת, להתמך בקהילות שלך, בין אם זה התא המשפחתי, היישוב, הקהילה, האוניברסיטה, החוג, לשנייה לדיונים פתוחים, ללפתוח, אבל כשהאג'נדה שלך כפרט, שאתה מגיע לזה, היא באמת ובתמים לבוא פתוח. שזה חלק הקשה. כן. כן. אני יודע מה אני יודע, אוקיי? בוא רגע מתוך מקום של ענווה, אבל גם אם אתה לא ממקום של ענווה, בסדר? ממקום של אגו. אז בוא תדע טוב יותר. כן. אז both ways זה עובד. יפה.
ובוא נשמע. אני לא חייב להסכים איתך, כן? אני יכולה אפילו לשבת פה ולכבד את זכותך לטעות, זה גם בסדר. כן. אבל בוא נעשה את זה. מעניין. זה אחלה... הלוואי שיישמו את זה. אתה יודע, זה לא כזה קשה, זה באמת לא כזה קשה. נכון. זה להחליט שזה מעניין אותנו. להבין שאלה באמת שתי תכונות אנושיות קריטיות לעת הזו, ולשים אותם על המערכות המלמדות, המערכות החינוכיות, כן? כן. זהו, זה מרגיש לי שזה משהו שצריך לבוא מלמעלה, ופוליטיקה לא עובדת בצורה הזאת. אתה יודע שאתה שם לב שאנחנו עכשיו עוד פעם בעת שבה הרבה דברים באים מלמטה. כן. אז יכול להיות שצריך למנף את זה. מעניין מה שאת אומרת. כן. מהפכה? לא מהפכה, אף אחד לא אוהב מהפכות. מהפכות זה לא כיף. גם שינויים זה לא כיף. שינויים זה, כן, אינסטינקטיבית אנחנו לא אוהבים שינויים, נכון. אבל בלי שינוי אין התקדמות. נכון, האמירה, חוסר שינוי אומר לעמוד במקום. וזה אף אחד לא רוצה לומר על עצמו גם. אז יכול להיות שזאת הנקודה התחלה טובה. יכול להיות, כן. טוב, בוא נחזור שנייה לקבלת החלטות קצת. אני אשמח להבין בתקופה הזאת איך רגש נכנס לנו בתהליכי קבלת ההחלטות, אל מול החלטות. דיברת על זה שרוב ההחלטות הן אינסטינקטיביות, אבל יש גם החלטות שהן קצת יותר מורכבות, ואנחנו צריכים גם לעשות איזה מין אנליזה או ניתוח של המצב, ולהכניס עובדות וקצת מידע אובייקטיבי. איך זה מתכתב עם הרגש שלנו באותות משבר בזמנים כאלה, ואיך אני יכול אולי לבסט קצת את הרגש, או... שאלה מעולה. קודם כל נכיר שנינו, כי זה טמון בתוך השאלה שלך, שלרגשות יש תפקיד מכריע בתוך הסיפור הזה. זה משפיע על איך שאנחנו מאבדים מידע, על איך אנחנו עושים סדר עדיפויות, על איך אנחנו מחליטים איזה פעולות נעשה. אבל בואו ניקח רגע דוגמה כלילה. היה עכשיו ברשת, התרוצץ סרטון של, אני לא זוכרת אפילו איזה חברת תעופה שנוחתת בבן גוריון, ויש את כיפת ברזל, את העירותים ברקע. אוקיי. אז אני רוצה לשאול אותך שאלה. נגיד שהחברה הזאת קוראים לה חברת זוכנר. מה אתה חושב עליה? מה אתה מחליט? זו חברה מעולה, שאתה ממשיך לטוס איתה ואתה טס רק איתה, או אתה בחיים לא עולה על המטוסים שלה כל עוד אתה חי? אינסטינקטיבית. כאילו שאתה יכול לעלות על המטוסים שלהם. אינסטינקטיבית כאילו מפחיד. נהיה לי קונוטציה של טילים על טיסה הזאת, אבל זה כזה דווקא יש לי משהו שאומר, אני הייתי רוצה לתמוך בהם דווקא עכשיו. מעניין, אוקיי. אז אתה רואה שבתוך תהליך קבלת ההחלטות הזה, שהוא באמת, אתה יודע, הוא כזה נונשלנט, לא קריטי, זה לא ההחלטה שלך תבנה או תהרוס את החברה, כן? נונשלנט, זו דוגמה טובה בהקשר הזה. זה תלוי מה הרגשות שלך, איזה ערכים מרכזיים מובילים אותך, וכמה הדבר הזה מנהל אותך. כי בן אדם א' יסתכל ואומר, בוא'נה, מה זה החברה המטורפת הזאת? הם לא נורמליים, לא עולה עליהם בחיים. כן. אותו, לידו. אחיו התאום, אוקיי? שתבין כאילו שזה לא כזה, יושב באמת על מנעד אחר של אמוציות והרכב פנימי וכו'. יאמר, איזה אלופים. כן. איזה כל הכבוד להם עם ישראל חי, לא רואים ממטר, רק איתם אני טס עכשיו. כן, הנה, בתוכי יש את שני התאומים האלה. אז זה יפה, זה כבר, אתה יודע, שלב נוסף שקבלת החלטות, שיש קונפליקט בין ערכים שמתנגשים. אחד, שאתה מאמין בשניהם, אבל הם כאילו פתאום... כן. שזה גם כן דוגמה מצוינת. אבל רגשות כמו אופטימיות ותקווה, יכולים, או ציונות מוגברת, כן? לא שיש דבר כזה, יש ציונות טובה, נקודה, אין מוגברת, היא מצוינת, צריכה להיות. יכולים להוביל אותך להחלטה מסוימת, בעוד שייאוש, חרדה, פחד, יכול להוביל אותך להחלטה אחרת. אז בגדול, הסיפור של הרגשות מאוד משפיע גם על האופן שאנחנו תופסים את הסיכון בהחלטות שלנו, ואיזה מחיר אני אשלם מבחינה רגשית וכו'. אז ככל שזה יותר גדול, אז אתה נמנע, וככל שזה מופחת, אז אתה גלה אומץ יותר. ונניח והייתי רוצה קצת לנטרל את הרגש ולנסות לחשוב בצורה יותר רציונלית. יש לך איזה טיפ לתת לי? אז א', אני אומר, אתה לא יכול לנטרל את הרגש, הוא שם. להקטין. אני יכולה להציע עוד מינוחים? כן. אני חושבת שאנחנו צריכים להיעזר ברגש, כי הוא מסמן לנו משהו שראוי לקחת אותו בחשבון, כי הוא מספר את הסיפור הפנימי שלנו, אוקיי? ואז לראות אותו ככזה. זאת אומרת, הוא אחד מהנתונים שצריכים להיות בתוך תהליך קבלת ההחלטות שלי. אבוי לי להתעלם או לבטל או לזה, גם כי זה לא באמת אפשרי, הרגשות הם שם. ואז אני אומרת, אם זה כבר שם, אז בוא תשתמש בזה. זה אחד מהכוחות שיש לך לתוך קבלת ההחלטה.
אבל אז אתה שואל שאלה שהיא באמת לגיטימית. אתה אומר, אוקיי, אני לא רוצה להיות תמונה רק מההחלטות, בטח אם הם, סליחה, רק מרגשות, בטח אם הם ככה בקצוות שלהם. זהו, במיוחד בתקופה הזאת שהיא מושכת אותך לכיוונים, נכון. לקיצון. נכון. אז אני אומרת, אז יש כל מיני מנגנונים שמסייעים לך בעצם להפחית, או להביא את הרגשות שלך במינונים אחרים. אז קודם כל זה סיפור של מודעות, כן? אבל אז אני רגע פותחת סוגריים ואומרת שבאופן כללי בן אדם צריך לנהל איזשהו דיאלוג פנימי עם עצמו, כדי להתפתח בתוך התחום הזה של קבלת החלטות. ברגע שהוא מבין שזה כלי מרכזי בתוך החיים שלנו, אנחנו שולפים את זה מבוקר עד ערב עשרות אלפי פעמים, אז יכול להיות שאני צריך לקיים דיאלוג פנימי עם עצמי, ולשאול את עצמי, אוקיי, איך אני מקבל החלטות? איך נראות רוב ההחלטות שלי? האם הן אינסטינקטיביות? האם הן על מבנים? האם יש לי איזשהו ניסיון קודם? אנחנו קשקשנו קודם ושאלתי אותך שאלה, ונתת לי תשובה, ואמרתי לך, איך אתה יודע? אז אמרת לי, אני מכיר את עצמי, על בסיס פעמים קודמות. כן. אוקיי? תראה איזה יופי. והתשובה זה דווקא הייתה שאני לא יודע מה אני רוצה לעשות שאני אהיה גדול, כי אני יודע שהדעה שלי תשתנה. מדהים. ודווקא לזה שאני יודע שהדעה שלי תשתנה, אני אומר, אני מכיר את עצמי ויודע. בדיוק, אתה מבין. אז הסמנטיקה של המילים מלמדת אותך, אבל אני מניחה ששמת לב, אבל אם לא, אני אומרת לך, שאצלך מתנהל דיאלוג פנימי מאוד, יש לך תהליכי חשיבה על חשיבה, אוקיי? שזה חשוב. זה חשוב לאנשים בכלל, זה בטח חשוב לאנשים שהם, אתה יודע, רואים את עצמם כאנשים שהולכים לעשות דבר או שניים בתוך החיים האלה, שרואים מחוץ לעצמם וכו', בדרך כלל זה בא ביחד. ואז בתוך הדיאלוג הפנימי, אתה צריך להיות, לטפל, לעבוד על זה. נכון? לעבוד על זה. יותר קל לנו לעבוד על דברים כמו ביטחון עצמי, אוקיי? או לא יודעת, אני מנסה לחשוב עוד, זה עמידה מול קהל, אוקיי? אז כמו שאנחנו מטפלים בדברים האלה, בואו נטפל בסוגיית קבלת ההחלטות שלנו. נתחיל ממודעות. אחר כך נעשה איזשהו מיפוי עם עצמנו, ונבין איך ברוב המקרים אני מתנהג, אוקיי? האם אני מרוצה מרוב ההחלטות שלי או פחות, ואם לא, אז מה אני צריך לעשות? איך ההחלטות המוצלחות שלי נראות? מה היה שם? כן, מה ההבדל? כן, אנחנו בדרך כלל, אתה יודע, מנסים ניתוח של כישלונות גדולים שלנו. בדיוק, לא של הצלחות. בואו נעשה ניתוח של הצלחות מפוארות. מה קרה? למה כן. לא? זה יכול ללמד אותנו באותה מידה. גם לחזק לנו את הביטחון. בוודאי. ואז אתה שנייה רגע מבין על עצמך יותר. עוד דרך לעשות את זה היא באמת, כשאתה מזהה החלטה משמעותית, אמרנו, קריטית יש אחת, אבל משמעותיות יש הרבה, כן? כאלה שהמחיר העתידי שאתה עלול לשלם בזמן, כסף או אמוציות, הוא גדול מספיק בשביל שנייה רגע להתעכב. כן. למה לבד? שנייה רגע. אם אין פה איזשהו טיימינג מטורף שמחייב אותך לקבל החלטה תוך 12 שעות, וגם אז, דרך אגב, זה 12 שעות. כן. מלא זמן. אז למה לבד? אני מניחה שאם אני עכשיו מבקשת ממך בשלוף, אתה נותן לי שמות של 3 אנשים שאתה מעריך את דעתם, שאתה יודע שרוצים בטובתך, ושיהיו מסוגלים לתת לך את האינפוט שלהם. ברור, הרבה יותר עולים לי בראש. זה גם... לא, לא צריך הרבה יותר, זה מסוכן, כי זה מבלבל. לעצור ב3? אני חושבת ש3, כן. וצריך גם לגוון אותם. כן. זה ממש נכון. אתה מקבל ככה על עוד פרספקטיבות. בסוף אתה רואה את המציאות דרך העיניים שלך, וברגע שאתה מקבל ממישהו חיצוני איזה פידבק, אתה מבין שזה, אוקיי, לאו דווקא איך שאני רואה את הסיטואציה, זאת היא הסיטואציה. אמת. אפילו אפשר לטעון שבהכרח, איך שאתה רואה את הסיטואציה, זה איך שאתה רואה את הסיטואציה, נקודה. ברגע אני ואתה עכשיו נמצאים באותו חדר, פרספקטיבות שונות. נכון. לא רק בזווית שאנחנו יושבים. נכון, לגמרי. במטען הרגשי שלנו, בניסיון חיים שלנו, במקום שבאנו ממנו, במקום שאנחנו חושבים שאנחנו הולכים אליו. לגמרי. משהו נוסף שאני מנסה כזה לעבוד על פיו, זה לא לקבל החלטות גדולות תחת לחץ. אוקיי. לנסות להימנע מזה כמה שיותר, וזה אפילו לא לקבל החלטות שאני רעב. זה יותר חשוב. כן, זה מתחיל בזה. אחרי זה לזהות שאוקיי, אני בלחץ עכשיו, אולי זה לא הזמן להחליט. אני מחליט לא להחליט עכשיו, אני מחליט לדחות את ההחלטה הזאת קצת להמשך, לקבל נקודת מבט יותר בהירה על הסיטואציה. כי כשאני רעב, אני לא חושב. כמו רוב בני האנוש. כן. גם אלה שמדמיינים שהם כן, אז הם לא כל כך, כן. המסלו הוא חזק בהקשר הזה. וגם עוד איזה טריק קטן של להסיח את דעתי שנייה מהבעיה הזאת. ללכת לעשות ספורט, לנגן,
לעשות משהו עם חברים, לעשות פעילות שהיא פיזית, ללכת להסתובב, סתם לצאת לטיול עם הכלב. מדהים. זה משחרר את המחשבה, כזה לרוץ על אוטומט, ובסוף אתה תחזור לא יודע, האימון שלך, שחייה, שיעור נגינה, עם תשובה. התשובה תבוא אליך. כן, בדיוק, התשובה תגיע. כמו שתצא לחפש אותה באיזה. לא, אז אני מאוד מתחברת להרבה ממה שאמרת כאן. אני כן אומר שאמרת את זה גם בגלל, עוד פעם, אני חוזרת את הדיאלוג הפנימי שכנראה מאוד חזק אצלך, שאתה בניסיון שלך יודע שתחת לחץ, אתה מקבל את ההחלטות פחות באופן שלם או חד כמו שהיית רוצה, כן? בוא נכיר בזה שיש המון אנשים שתחת לחץ מקבלים את ההחלטות טוב יותר. נכון. אוקיי? שאנשים שפורחים. אבל זה מחזיר אותנו לנקודה. בוא רגע נכיר את עצמנו ונדע מתי נכון לי ומתי לא נכון לי, ואני יכול להיות שייך לקבוצה א' או לקבוצה ב'. אני למשל אלופת עולם בקבלת החלטות תחת לחץ. החשיבה שלי מתחדדת, ובמקום יש כמו מערכת לב ריאה, אז אצלי נהיית מערכת מוח. מוח ריאה. וזה נהיה כמו לייזר, ווואלה, טוב לי יותר. אז אני יודעת את זה, אז אני עושה את הדברים, כאילו, דווקא במקום הזה אחרת. עוד אמרת, שדיברת על רעב, ואתה צודק, מאוד, אני אוסיף לזה עייפות. כן. עייפות ורעב אלה שני מצבי צבירה אנושיים, שמומלץ מאוד לכל אדם באשר הוא אדם, כן. גם עם משה רבנו, לא לקבל החלטות בזמן הזה, או לפחות לא את אלה המשמעותיות והקריטיות. בדיוק. בסדר? לא את האחת. לא את האחת, בטח, את האחת בוודאי לא, אבל גם לא את האלה המשמעותיות שיש להם משקלים של, אתה יודע, ריפל אפקט וכל מיני כאלה אדוות. כן. ולמה שכן, זה שני דברים שאפשר לפתור אותם בקלות, בשינה ומזון. זה לא סיפור גדול, זה מעכב טיפה את ההחלטה. ועוד דבר שאמרת, שאתה אומר, אני לפעמים מחליט לא להחליט, שזה מצוין, רק צריך לקחת בחשבון שזאת החלטה. כן, זה החלטה לגמרי. החלטה. להחליט, לא להחליט, זה לא כאילו, זה החלטה. זאת אומרת, זה לא סמנטי, זה החלטה. זה אומר שכרגע המצב נשאר כפי שהוא לעוד פרק מסוים, וצריך לקחת גם את זה בחשבון, על המשמעויות של זה וכו'. יכול להיות שכבר, שנגיע אל הדילמה הזאת שוב, היא כבר לא תהיה רלוונטית. אמת, גם זה קורה לפעמים. ואז הלכה הזדמנות, אבל יכול להיות לטובה, יכול להיות לרעה, אין לדעת. אין לדעת. אפרופו יכול להיות טובה, יכול להיות לרעה. הרבה פעמים אנחנו מקבלים החלטות, ואנחנו במיוחד תחת לחץ, או לפחות אני, ואני מרגיש שזו לא הייתה ההחלטה הכי נכונה עבורי. למרות שקצת קשה לי עם המינוח הזה של החלטה נכונה, החלטה לא נכונה. הייתי שמח לקבל איזה אסטרטגיה או איזה שיטה, איך לא לחזור על טעויות שעשיתי, איך ללמוד מההחלטות הלא נכונות שלי. אז רגע, אבל אמרת שאתה לא תמיד מרגיש נוח עם המינוח הזה. אם נכון או לא נכון. בוא נראה עם זה שנייה רגע. אוקיי, אז מה אתה כן מציע? איך אתה... איך אני מציע? הטרמינולוגיה, אני לא בטוח מהי, אבל אני לא מאמין בהחלטה נכונה או לא נכונה, כי בסוף כל ההחלטות שלי מובילות אותי להווה, לעכשיו, לאותו הרגע. ולהרגיש בהווה הזה קצת יותר שמח או קצת יותר עצוב, זה לא מתבסס רק על ההחלטה הלא נכונה, זה מתבסס גם על כל ההחלטות שקרו לפני זה. אז להגיד על ההחלטה הזאת, זאת היא החלטה לא נכונה, זה לא רלוונטי. כן. זאת אומרת, החיים הרבה יותר דינמיים מנקודת 0-1. גם מה זה לא נכונה? זה שזה הפך אותי ליותר עצוב, זה לאו דווקא אומר שזה לא נכון. זה הרגע שצף באותו הרגע. זה נקודה מגניבה. כן. ששווה רגע להדהד אותה, כן? זה שקיבלתי החלטה והתוצאה הביאה רגע שלילי, לא אומר שההחלטה שלילית. בדיוק. זה נקודה יפה. יש לי את זה. יש לך את זה בענק. יש לך את זה בענק, אהבתי מאוד. איך אני לומד מהם, אבל מאותן החלטות לא טובות, שאני לא מגדיר אותן כלא טובות, איך אני יכול ללמוד מהם? עדף מאמץ גישה שאומרת שאם קיבלתי החלטה, והיא הובילה לפעולה שאחרי זה חזרה אליי כמשהו שלילי, יש שם איזשהו לקח, שיעור, וזה חיובי. ככה אנחנו גדלים ומתפתחים. בסדר? growth mindset. כן, ממש ככה. ממש תודעת צמיחה, שהיא גם מכניסה איזושהי תפיסה פרופורציונלית על החיים, ובכלל, אתה יודע, על המסע שלנו בעולם, כאינדיבידואלים וכאנשים איתו בתוך קהילה. אני חושבת שהיא מחשבה בריאה, ונכון להחזיק בה. מעבר לזה, יש כל מיני כלים שיכולים להיות מאוד אפקטיביים, שהם חלקם פנימיים וחלקם חיצוניים. בואו ניתן רגע דוגמה 2, כדי שגם מי שמאזין לנו יוכל לאסוף מזה איזה דבר בעל ערך. אז קודם כל העניין הזה של החוסן הפנימי.
עוד פעם, זה אמרת מיינדסט של צמיחה, כן? אבל זה לא להישבר או לא להתבאס. זה לא כזה. זה יותר היכולת להתרומם מהנקודות בהן נשברנו. אוקיי? אז זה פשוט לאמץ את דפוסי חשיבה שמבינים שהחיים דינמיים, ושההחלטות שלנו הן החלטות דינמיות, ודרך אגב, משהו שלא אמרנו, שגם חשוב לומר, שכשאתה מקבל החלטה, יש פעולות שמגיעות בעקבותיה, נכון? הרי החלטה ללא פעולה זה לא באמת החלטה, זה סתם. נכון. אז כשיש פעולות, הפעולות לא נעשות בוואקום, יש מציאות שמגיבה, שאת זה אתה לא תמיד יכול לצפות. נכון. אתה יכול לעשות תרחישים וסנריוז, שזה דרך אגב אחד מהכלים החיצוניים שאפשר להשתמש בהם. אם אתה עומד בצומת או בכיכר, אני אוהבת את הכיכר, אני לא אוהבת צומת. צומת זה מין כזה משהו חד, נכון? ימינה או שמאלה. לא, אני בכיכר תנועה, יש כל מיני יציאות, לא רק ימינה ושמאלה. יש מספר יציאות לכיכר, ויותר מזה, יש משהו רך ועגול שמאפשר לי שנייה להסתובב לפני שאני יוצא. אוקיי. אז בואו נאמץ גם את זה כתפיסה, כאיך אני מסתכל על החלטות משמעותיות. אז הסיפור הזה של יצירת סנריוז הוא כלי, למשל. אם אני אקבל החלטה, אם אני אעשה א', מה שסביר להניח ביכולת שלי, אני לא, אף אחד מאיתנו לא נביא, כן? אבל ביכולת שלי להעריך את המצב מתוך הניסיון והפרספקטיבה שיש לי וזה, אז סביר להניח שיקרה 1 או 2 או 3. אם אני אקבל את ההחלטה הזאת, יקרה 1 או 2 או 3. אבל כשיש לי זמן, נכון לעשות את זה, לשבת מול דף חלק ולייצר איזשהו עץ החלטות כזה. לאן זה יוביל, ואז לקבל את זה. הרבה אנשים עושים בעד ונגד, גם כן עם דף חלק. זאת אומרת, הרבה מאוד מהכלים החיצוניים דרך אגב באים עם דף ועט. תשים לב לעניין הזה, כן? כן, לפרוק את הפנימה החוצה. סורות, שהוא נורא פופולרי, כן? החוזקות, חולשות, איומים חיצוניים וכו', הזדמנויות, מאפשר לך להבין באופן יותר מקיף מצב, כשיש לך החלטה קצת יותר מורכבת לקבל, אולי בעולם העסקי, לאו דווקא כאילו במקום האישי. וזה מאפשר לך לבדוק מה ההסתברויות, מה הסיכונים, ולנהל אותם בצורה יותר נכונה. דרך אגב, AI יכול מאוד לעזור לך לקבל החלטות. אוקיי, אתה יכול להכניס אותו לתוך הצוות צמיחה שלך. אמרנו שיש לך 3 אנשים שבחרת, 3 אנשים פלוס ChatGPT. חבר הכי טוב שלי. חבר הכי טוב שלך. אז גם כן, שם יש יותר עיבוד נתונים ומודלים וכנים אנליטיים שלא תמיד עולים לך בשלוף, אבל הוא, מה שנקרא, שולף אותם ככה. אבל רגע בהקשר של הפנימה, אז אמרנו, הסיפור הזה של החוסן הפנימי, השיח של חוסן, החשיבה הביקורתית, שכבר אמרנו עליה, כן, דיברנו בשבחה. הסיפור של אינטליגנציה רגשית נכנס פה מאוד מאוד חזק. היכולת להבין וגם לנהל רגשות של אחרים, כשיש מקרים שבהם, וזה הרבה מאוד מהמקרים, שההחלטות הן לא רק אני ואני. כן. זאת אומרת, יש עוד אנשים שזה כרוך בהם, וקשור אליהם, וכו'. לפעמים זה בני זוג, לפעמים זה ילדים, לפעמים זה בעבודה, העמיתים שלי וכו'. אז הדבר הזה יכול להיות מאוד, מאוד חשוב. והאדפטיביות, היכולת שלי להסתכל למצבים משתנים, שגם על זה אני חושבת שאמרתי מספיק, כן? אבל חלק מהאדפטיביות שאולי כדאי להוסיף, זה שבא איתה היכולת שלי לזהות את הצמיחה הפוטנציאלית שלי מדברים שלא צפיתי, אבל גם להגיב בחיוב להתפתחויות בלתי צפויות כאלה. אוקיי. נגיד וואלה, יש פה משהו. כן, זה לאו דווקא רע. יש לי פה, אני יכול ללמוד. לגמרי. אני הייתי רוצה עוד איזה שיטה אחת, נגיד, לניתוח של הסיטואציה של ההחלטה שלי. למשל, דוגמה, נגיד, שיטת 5 הלמות. שיטה קלאסית של פשוט לשאול את עצמך למה 5 פעמים, כל פעם על התשובה שענית, ואתה ככה יורד לעומק. מה שישתבש בהחלטה שלך במרכאות. זה גם עוזר לך לזהות את הצורך האמיתי שאתה רוצה לחפש לו מענה. בדיוק. שזה סופר חשוב. דרך אגב, זה נורא קשה, נכון? עכשיו מישהו מקשיב לנו ואומר, אוקיי, זו שיטה מצוינת. למה? אני נותן תשובה, ואז אני שואלת את הלמה הבא על התשובה שנתתי, שזה לפעמים קשה לשמור על הרצף הזה. ממש. אבל ברגע שאתה עושה את זה, אתה פתאום מגיע, אתה אומר לעצמי, וואו, זו שיחה הייתה לי עם עצמי עכשיו? כן. מטורף. כן, לא צריך פסיכולוג. זה הרבה מה שפסיכולוגים עושים, למה? נכון. ועוד למה אחד. לא שאני מזלזל חלילה. עוד אופציה, בטח בימים האלה, תפקידם חשוב. בדיוק, עוד אופציה גם לשפר, זה באמת ללכת לבן אדם שמקצוען בזה, שמטפל שזה מה שהוא עושה. לחלוטין. בקבלת ההחלטות. לחלוטין. אני חושבת שכשאתה עושה את זה, אתה צריך להיות באמת במקום מודע, אתה יודע, מחבק את האתגר,
ובאמת ובתמיד מתמסר לתהליכי ככה תיקון פנימיים כאלה, בעזרתו של מישהו מבחוץ, לגמרי, תומכת. כן, אבל זה גם מבפנים. כן. טוב, אנחנו על 35 דקות, ליד, אנחנו עומדים בזמנים. באמת? כן. טוב, קיבלנו החלטה לעמוד בזמנים. בדיוק. עשינו את זה עם עצם מבנה והכל. טוב, אני אגיד לך תודה רבה רבה רבה. היה לי תענוג לארח אותך, פה ממש מעניין. איזה כיף. זהו, אני מקווה שבמהרה תחזרי הביתה. הביתה למטולה? כן, הביתה למטולה. אז אני יכולה להגיד לך שזה לא יהיה במהרה, אבל בהקשר של קבלת החלטות, אז הנה כאן, נגיד, זו דוגמה מצוינת. מה שיותר חשוב וקריטי כרגע, זה לחזור לבית בטוח, מאשר מתי זה קורה. אז המשקל הזה של הבטוח מאפשר לך בעצם לקבל את הנגזרות והמשמעויות של האי-נוחות שאנחנו חשים חודשים קדימה. איזה גישה מהממת. כן, אתה רואה איך זה מרגיע? ממש. מרגיע, הכל טוב. ייקח כמה זמן שייקח. ייקח כמה זמן שייקח. זה גם לא בשליטתי. כן, ממש. אני מתעסק בזה עכשיו. כן, צודק. מה שבשליטתי כרגע זה לשפר את תנאי המחיה של המשפחה שלי. בתוך האי-ודאות הזה. אז אנחנו מתעסקים בזה עכשיו. מהמם. טוב, תודה רבה. תודה לך, אלון, שהזמנת אותי. היה תענוג. אני רוצה לומר שאנחנו גם יכולים לעשות פודקאסטים על מצב החסה בשטחי ישראל, על העובדה שננה הוא צמח אלופתי ושיש גם אנשים כאלה, ועל הורות בתוך חדר של 35 מטר, מה חשוב ומתי. מעניין. ועל קבלת ההחלטה. בדיוק. לעשות את הילדים האלה מלכתחילה. תודה ליאת.